עכשיו זה לא חלק את המתנדבים, למרות שיש פה צריך את זה? כאילו, זה... צריך את זה? תנסה לי כבר. אז קודם כל, בוקר טוב לכולם, מאוד משמח שבאתם, שאנחנו כולנו פה. לי קוראים תמיר אשמן, אני פה מהבית ספר, בית ספר לעבודה סוציאלית באוניברסיטת תל אביב. אני מלמד פה תחום שנקרא הנחיית קבוצות, טיפול קבוצתי. ואני גם פותח הסמסטר הזה קורס שהוא מאוד ברוח היום הזה. בסמסטר א' אני פותח קורס חדש שנקרא טיפול בגבר הישראלי בגישה פוליטית חברתית, זאת אומרת, זה להבין, זה קורס שנסה לארוז 18 שנים שאני מטפל בגברים, טיפול קבוצתי בגברים שהם מוגדרים כגברים מדהימים, אני לא קורא להם ככה, אבל זה קורס שבא לספר על הגבר, איך הקודים החברתיים, איך כל ה... איסורים החברתיים הנסתרים שקיים בחברה הישראלית מייצרת איזשהו מודל של גבריות שהוא את המחירים שלו אנחנו רואים יום יום, אני אקרא לזה בפוליטיקה של המשפחה ואני אקרא לזה בפוליטיקה של המדינה. אז הקורס הזה יעסוק בחיבורים, קורס שנסה לא לפצל בין כל המרחבים האלה. ואני רוצה לספר לכם גם שקודם כל אני מתרגש מהמעמד הזה, כי זה מעמד, אני אספר לכם איך הוא נוצר. באיזשהו מקום, המבצע האחרון, מבצע צוק איתן, אני יכול להגיד כמו הרבה מבצעים, אבל הפעם נוצר איזשהו רף חדש בתוכי, ואני יכול להגיד שאני נפצעתי במבצע צוק איתן. אני נפצע בכל מבצע, אבל במבצע הזה רמת הפציעה שלי הייתה מאוד מאוד עמוקה, סודקת. אני מדמה את הפציעה שלי במבצע צוק איתן לפציעתו, לפציעה של ילד שעד לאלימות בבית. אני פסיבי, אני אזרח, ומה שהתרחש בשבועות האחרונים טלטל את נפשי מאוד, כי אני עוסק שנים בנושא הזה של מעגל האלימות, וכל מי שמכיר את המעגל ורואה מה הוא עושה, כל מחזור כזה של מעגל של האלימות בתוך המשפחה, שבעצם אני אפשט את זה, זה צבירת מתח. צבירת מתח, ואז יש ניצוץ, ואז יש התפרצות, ואז יש רגיעה, ואז יש חרטה, ועוד מעגל, ועוד מעגל. וכל מבצע כזה, כלומר, אני לא יכול שלא לראות את החיבורים בין מעגל האלימות שמתקיים בתוך המשפחה, ובין מעגל האלימות שמתקיים בתוך המדינה. והמחירים של המעגל הזה הם איומים, זאת אומרת, כל מעגל כזה שעושה סיבוב, זה עוד התקהות של האור, זה עוד אדישות שמתרחשת אצל האדם, זה עוד פוסט-טראומה, גם אצל התוקף וגם אצל המותקף. ולראות את מה שקורה לנו בחברה בחודש האחרון, כאזרח נהייתי מאוד מאוד מודאג. המקום הזה של לפחד לצאת להפגין מתוך הפחד שאני יותקף, שאני יחטוף מכות על עצם זה שאני מחזיק באיזושהי עמדה שהיא מנוגדת, זה היה מקום מאוד מאוד מלהיג, ואותי הוא העיר. הייתי מאוד פעיל בחודש האחרון בפייסבוק, אבל גם היה לי איזשהו תהליך משתף להבין את האשליה שקיימת בתוך העמדה הפייסבוקית, שהיא כביכול משפיעה, שהיא כביכול, אבל באיזשהו מקום היא גם מאוד משמרת עמדה אשלייתית שאתה משפיע. וביוש שלי, כשהבנתי שאני מדבר לאותם אנשים משוכנעים כמוני שהמצב כרגע מדאיג, אבל זה בעצם more of the same, החלטתי להצטרף לעושים שלום, נסעתי לירושלים, הילד הנאיבי שלי נסע לירושלים, פגשתי את ליזי ואת גיא ואת ברוך, ואני חושב שהיה לנו מפגש מדהים, שהתוצאות של המפגש הזה זה היום הזה, ואני מקווה שיהיו עוד ימים כאלה, שהמטרה שלהם היא לייצר איזשהו מרחב שנוכל לדבר על הדברים בצורה לא מפוצלת, זה לא בכך
רק מה שקורה בקרב היחס לגבי האוכלוסייה הפלסטינית. אנחנו בתקופה מאוד מאוד מדאיגה ברמת הרווחה במדינת ישראל, ברמת החינוך במדינת ישראל. הקטישה מתרחשת בהמון מאוד מעגלים, ושום דבר לא באמת מופרד. אז המשאלה שלי מהיום הזה שפשוט נוכל לדבר ולפתוח את זה, ולהסתכל על המציאות הזאת, ובאמת לחשוב איך נכנסים לאיזשהו דאגה משותפת ופחות פחות אדישה. כי אני חושב שהסכנה העמוקה שלנו כתרבות וכחברה זה האדישות והנינוחות שהאנשים חושבים שהכל בסדר, שזה יעבור, זה בסך הכל עוד דבר. ואני חושב שכל מעגל אנחנו פצועים יותר, אדישים יותר, מנותקים יותר, ומאבדים את היכולת לחמול את הכאב שמתרחש פה באזור. אז אני חושב שאנשים, הרבה אנשים שמחו לבוא להרצות פה היום. אני חושב שיש פה פאנל מרתק, ואני מאחל לכולנו שזה יהיה מפגשים משמעותיים, אחר כך אחרי הצהריים נצא למעגלים, ואני מאחל לכולנו לא משמעותי. אני מזמין את ברוך שלו, שהוא יושב ראש שותף יחד עם דוקטור מוחמד דיאר, שיגיע בהמשך, אז זה כמה דברים.